יכול להיות שזאת התקופה המאושרת בחייך? זאת תקופה מדהימה, בעיקר בזכות מתי. פשוט דבר מדהים, זה כאילו, לא נעים לי כל הזמן ליפול לקלישאות האלה של ההורות, אבל אין מה לעשות, כאילו זה, את יודעת איך זה, זה פשוט, זה גדל, זה כמו, האהבה הזאת היא כאילו כמו שריר כזה שגדל וגדל וכאילו אתה... מובן מאליו, כיוון שאני לא האימא הביולוגית, קיוויתי ורציתי מיד להתחבר אליו, אבל לא ידעתי אם זה יקרה, וזה מיד קרה. כשאחת היוצרות היותר מקוריות בישראל מרשה לעצמה לדבר בקלישאות, נראה שמשהו בה באמת משתנה. אז איך זה עובד? מי החרדתית ומי הקולית? תלוי באיזה תחום. אני חושבת שאני יותר הייתי עם הטמפרטורות, חם לו, קר לו, תכסי אותו, תפשיטי אותו, תכסי אותו. שמשהו כבד ייפול עליו. לא, חס וחלילה, מי חשב על זה בכלל? אני, החרדתית, בתחום הזה. זה חשוב לאהוב ולמדוד את הטוב מזמן לזמן. יותר מ-20 שנה על הבמה ועם הספק מרשים של יצירה ותארים בהם זמרת ופזמונאית השנה, רונה מרגישה היום מספיק בטוחה כדי להכניס אותנו אליה הביתה. חושפת בפעם הראשונה את המשפחה החדשה שהקימה עם שירי, בת הזוג שלה ב-13 השנים האחרונות. כבר 9 חודשים שקינן, נסיכת הרוק אנד רול העברי, מופיעה ערב ערב לפני קהל של ילד אחד, מתאו. ואם נסתמך על רושם ראשוני, מדובר באקט משחרר במיוחד. היא כבר לא ממש אותה רונה של פעם, האסופה והקפדנית, כלומר, היא עדיין כל אלה, אבל גם הרבה דברים חדשים, שובבים יותר. יש דברים שאתה יכולה להגיד, להסתכל עליהם, להגיד, לסמן וי, כן, הוצאתי אלבום. ליד הלידה הממשית של היצור החי הזה, יכול להיות שזה גם קצת עזר לי, כי זה גם שם את כל העניין של האלבום באיזה פרופורציה. זאת אומרת, יותר חשוב שכאילו הילד פתאום עושה ככה. שמונה שנים חלפו מאז אלבומה הקודם ועד שנכנסה שוב לאולפן ההקלטות ויצאה עם אלבום חדש. מות התפוס, תפוח זר לשעבר, רגב עולה מן ההדר, יש שם מה שעושה. לקח איזה עשור, אבל אמרתי, יאללה, הגיע הזמן לדבר קצת על מה שקורה עכשיו. כאן. פתאום איזה רגע אתה אומר, רגע, כבר כמה שנים שנהיה קצת לא נעים. אתה חי בתוך הטרלול הזה, ואתה אומר, רגע, כמה זמן זה כבר? כמה זמן הטרלול הזה נמשך, ואני, איפה אני הייתי? למה לא עשיתי שום דבר? למה לא אמרתי שום דבר? בקיץ שוב מלחמה, ושוב הדמעות, שוב אין ברירה. התפוז, אותו הפרי שהיה לסמל של ישראל הישנה והטובה, מאבד פה מהצבע שלו. יורד מנחסיו. כן, אין דרך אחרת לומר זאת, זאת כנראה המטאפורה הפוליטית הכי ישירה של קינן הנוכחית, מנספד על הכרסום המתמשך במחנה השמאל שאליו היא משתייכת. שרה על קריסת השמאל. כן, השמאל בטח לא בסיאו, זה בטוח. ואני חושבת שכל כך לא הבנתי כל הזמן מה השמאלנים רוצים מהשמאל, למה השמאלנים תמיד כל כך דחוף להם לבקר את השמאל ולהגיד מה לא בסדר עם השמאל, ולאט לאט משהו התחיל להתחבר לי. אמרתי, אוקיי, אולי יש סיבה, אולי משהו שם נעשה לא נכון. אולי גם זאת אחת הבעיות, שבינתיים החיים שלי, של החברים שלי, כן, אנחנו, הם לא נפגעים מהותית. יכול להיות שאת זהירה? יכול להיות. עכשיו? לא, אני אסכים, גם יכול להיות, וגם יכול להיות שאני, אני באמת חושבת שאני כל הזמן מנסה להגיד לעצמי, תרגיעי. את לא כאילו ב...
את יודעת, בחיה במשטר אפל. אם נשרוד את המבול הפעם, כל חיוך יהיה שונה. כן, לא הכל אפל. רק בתחילת החודש ריגשה לא מעט אנשים כשביצעה בהלווייתה של נחמה ריבלין את מבול. שיר שהיה אהוב על הגברת הראשונה, בעצמה סמל לישראליות אחרת. זה היה כמובן מעמד מאוד רציני, מאוד עצוב, מאוד קשה. מצד שני, זו תחושה שיש לי איזו זכות שניתנה לי לכבד את זכרה, ואני חושבת שכשהרגשתי כמו רבים רבים אחרים, זו תחושה של צער על אובדן של משהו שהיא סימלה גם. בכלל, נדמה שהצורך בחשבון נפש אינו מסתכם בזה של השמאל הנוכחי. כנען הולכת פה אחורה בזמן ותוהה אם למעשה הסדקים נפערו כבר קודם. היה לי נורא ברור שאין אופציה אחרת. ככה גדלתי. שתי מדינות, ובסוף זה יקרה. ואז אתה לאט לאט מסתכל על המציאות ואומר, אולי זה לא יקרה כל כך מהר, אולי זה לא הפתרון היחיד. אני הרגשתי שהאירועים שלי היו מאוד מאוד חד משמעיים. במסר שהם העבירו לי, ושבינתיים התברר שהם טעו. התפוז הרכיב. שאלה מה הוא היה במקור. זאת אומרת, זה לא היה קצת פוטושופ של ברק. מאהבתי הלכתי אל בורות המים בדרכי מדבר בארץ לא זרועה. לפני 39 שנים למה שנהוג לכנות משפחת אצולה ספרותית. בת זקונים לסופרת וחוקרת הספרות נורית גרץ, ולמי שנחשב עד היום אחד מגדולי הכותבים בספרות הישראלית המודרנית, הוא בוודאי אחד המקוריים והאמיצים שבהם, עמוס קינן. אני לא יכול לשכוח שתחת אותה גפן, תחת אותה תאנה, אני ישבתי פעם עד שבאו ועקרו אותי, ואני לא יכול לשכוח על כן שתחת התאנה הזאת ישב הפלסטיני, ואני באתי ועקרתי אותו. לא עקרת אותו. לא, לא, אני יודע, הוא פשוט קם ועקר את עצמו. לא, רגע אחד, ראינו כבר מלא עכשיו. מנהיגיו... אתה עקרת את הכפר הזה? אני עקרתי בארץ ישראל 300, 400, 500 כפרים. אל בורות המים, אל בורות המים. אבל לא היה מתאכזב מה... אמירה מתפכחת שלך ממצבו של השמאל? אני לא חושבת שהוא בעצמו... תשמעי, אבא שלי היה אאוטסיידר תמיד. זה לא הפריע לו שיש איזשהם ניגודים, שהוא יכול היה להיות פרו שתי מדינות, ומצד שני להתנגד להחזרה של שטחים מסוימים. הוא ממש היה בן אדם שיכול היה להיפרד בקלות מרעיונות שתם זמנם. אבא שלך היה אוהב את האלבום? כן. אני בטוחה שהוא היה... אבא שלי היה... בכלל, ההורים שלי היו מעריצים צרכנים כבדים של המוזיקה שלי. אל תגידי לי, זה לא כדאי, בואי נצא למרפסת. גם אני רוצה לחזור לישון, גם אני מהססת. מישהי שמאל ניגשה עליי אחרי ההופעה ואמרה, אבא שלך מאוד, מאוד נוכח בהופעה הזאת. מבחינתי, האלבום הזה הוא, עד כמה שמבחינה אחת הוא האלבום הכי פוליטי שלי, מבחינה אחרת הוא האלבום הכי אישי שלי. הזמן הזה הוא זמן של כפור, זמן מאובק, זמן לאחור. העת הזו היא עת רעה, עת על המתת בלי מראה. תמיד ידע לכתוב שירים שלא בהכרח ענו בקנה אחד עם אופנות חולפות. מציע טקסטים מורכבים יותר לעיכול, שלא פעם מתגו אותה בצורה מאוד מסוימת. יש מתח תמידי בין דימוי לבין מה שהייתי רוצה להיות, לבין מה שאני באמת. איפשהו, שלושת הדברים האלה, יש ביניהם מתח כל הזמן. האמת היא כנראה איפשהו באמצע. מה את חושבת שהדימוי שלך? איכותית, מאופקת, זהירה, מדויקת, משעממת בקיצוניות של זה, את יודעת. זורקת את השמות תואר האלה מהחלון? הלוואי, הלוואי. בועטת? הלוואי. מחוספסת?
מיליטנטית. כן, שמי, אני לא יודעת, אני לא יודעת איך זה השתבש כל הדבר הזה, אני לא יודעת איך זה קרה, הבעיית מיתוג הזאת. אבל בסדר, אני כנראה עשיתי את זה לעצמי, בעיה שלי. בשנים האחרונות, בהמלצתו של החבר המוסיקאי יזהר אשדות, רונה מדרימה למזמור, בית ספר למוסיקה לנערים ונערות מבית דתי, שם היא מלמדת נשים צעירות שבאות מעולם תרבותי שונה משלה. הכרתן את רונה לפני כן? הכרתן את המוזיקה שלה? אנחנו בעצם סטוקריות בסדר של רונה. קשקשניות. וואי, וואי, וואי. זרקי שיר, כולם יכירו את כל המילים. לפני שהטפטוף יהפך למבול, אני חייב למצוא שער לא נעול. אתן נפגשות באמצע? איך זה עובד? אתן באות ממקום אחר, תרבותי, אולי פוליטי? לא כל כך אחר, אני חייבת להגיד. סליחה שאני מתערבת, אבל אין שום הבדל. הפער הכי גדול שאני מרגישה זה הפער גילים בינינו. אני חושבת גם שהשיח הוא מאוד פתוח, זאת אומרת, עצם המפגש בינינו, בין הנוער שהוא מסורתי, דתי, וזה שאנחנו עומדים מולה והיא בן אדם, אנחנו בני אדם, אז הקשר וכל המחסומים והדעות הקדומות, הכל פשוט יורד. אל תגידי כן ואל תגידי לא, כל השאלות שוחד וגיל כה צעיר, שוחד וגיל כל כך מודע. וואו, וזה לב. טוב, בסדר, זה פעם בין, אנחנו לא נותנות לו חשיפים כל הזמן. כן. עכשיו יש חשק לעוד אחד? יש חשק, זה... אני טיפה טיפה מוקדם, למרות שאני ממש בעד, אבל הבא בתור, אם כבר זאת רונה, הדיבור הוא איתה. כן, יש כאילו... את מוכנה לבחילות בוקר? לא, ממש לא. את מחברת לו שירים? מהצורך ההישרדותי, כאילו, אתה יודעת, לגרום לו להיות רגוע ונינוח וטוב לב, אז אני שרה לו כל מיני שטויות. ויש כמובן את הקלאסיקות, אתה יודעת, אני מוצאת עצמי שרה את פזמון לקינטון הרבה מאוד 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 מאוד. כן, אני נורא ננת להירדם עם הפזמון הזה. אתה רוצה אלבום שירי ילדים? בטח שהוא רוצה.